ברוכים הבאים לאתגר 5. אני רוני, ואתם מוזמנים היום ללמוד על סכום של סדרה הנדסית אינסופית. אז קדימה, מתחילים. למדנו כי סדרה הנדסית היא סדרה של מספרים שבה המנה בין כל איבר לקודמו, החל מהאיבר השני, הוא מספר קבוע. ובכתיב מתמטי, AN פלוס 1 חלקי AN שווה ל-q. הנוסחה לאיבר כללי בסדרה הנדסית היא AN שווה ל-A1 כפול Q בחזקת N-1 ונוסחת סכום N האיברים הראשונים בסדרה הנדסית היא SN שווה ל-A1 כפול Q ב-N-1 חלקי Q-1 כש-Q שונה מ-1. בשיעור זה נדבר על סדרות הנדסיות אינסופיות שהן כמו סדרות הנדסיות רגילות רק ממשיכות עד אינסוף. נתחיל בדוגמה. נתוני הסדרה חצי, אחת חלקי שתיים בריבוע, אחת חלקי שתיים בשלישית, אחת חלקי שתיים ברביעית, וכן הלאה. זוהי סדרה הנדסית אינסופית שבה ה-q שווה, נכון, חצי. ועכשיו אני שואלת, מה לדעתכם הסכום שלה? בכלל ייתכן שסכום של סדרה אינסופית יהיה סופי? אז מסתבר שכן. והדרך הכי טובה לראות את זה היא בעזרת חיבור קטעים על ציר המספרים. הנה הציר. נחבר את חצי לרבע, לשמינית, שש עשרית וכן הלאה. אפשר לראות כי הסכום עולה ומתקרב לאחת, קרוב ככל שנרצה, אך אינו עברת אחת. במקרה כזה אומרים כי סכום הסדרה הוא אחת. האם לכל סדרה אינסופית יש סכום סופי? כמובן שלא. ברור כי במקרה של הסדרה הזו, 2, 4, 8, 16 וכן הלאה, ב-q שווה 2, הסכום שלה גדל בלי סוף, ולא מתקרב לאף מספר. כלומר, אם אברי הסדרה הולכים וגדלים, אין שום סיכוי שיהיה לסדרה סכום סופי. רק אם אברי הסדרה הולכים וקטנים, יוכל להיות לו סכום סופי. אז מה דעתכם? מתי לסדרה הנדסית יש סכום סופי ומתי אין? זה כמובן תלוי ב-Q. כאן, Q היה שווה חצי, וסכום הסדרה היה סופי, אחת. כאן, Q היה שווה שתיים, ולסדרה לא היה סכום סופי. ננסח את התנאי. לסדרה הנדסית אין-סופית, יש סכום סופי, כאשר Q בין מינוס אחת לאחת, ושונה מאפס כמובן. נוכיח את המשפט ונמצא את הנוסחה לסכום המבוקש. נוסחת הסכום של N האיברים הראשונים בסדרה ההנדסית היא SN שווה ל 1 A1 כפול Q בחזקת N מינוס 1 חלקי Q מינוס 1 בתנאי ש-Q שונה מ-1. באנליזה הוכח כי אם Q הוא מספר בין מינוס 1 ל-1 ושונה מ-0 כמו במקרה שלנו, אז הביטוי Q בחזקת N כש-N שואף לאינסוף שואף לאפס. נציב זאת בנוסחת הסכום. Q בחזקת N שואף ל-0. ונקבל שכאשר מספר האיברים בסדרה ההנדסית שואף לאינסוף, sn שואף ל-A1 כפול מינוס 1 לחלק ל-Q מינוס 1. שזה A1 לחלק ל-1 מינוס Q, וזה מספר סופי. את הסכום של אינסוף האיברים נסמן באות S. וזהו, הוכחנו את המשפט. אם המנה של סדרה הנדסית אינסופית היא בין מינוס 1 ל-1 ושונה מ-0, אז לסדרה יש סכום סופי, שניתן לחשב אותו לפי הנוסחה S שווה ל-A1 חלקי 1 פחות Q. נתבונן בסדרה שעסקנו בה קודם. חצי ועוד אחת חלקי שתיים בריבוע, ועוד אחת חלקי שתיים בשלישית, ועוד. זוכרים? נציב בנוסחת הסכום. A1 שווה חצי, Q שווה חצי. נקבל ש-S שווה חצי חלקי אחת פחות חצי, שזה חצי חלקי חצי, שזה אחת. וראו זה פלא, זה בדיוק מה שראינו בתחילת השיעור בעזרת ציר המספרים. בשיעור זה הוכחנו את נוסחת הסכום של סדרה הנדסית אינסופית. s שווה ל-a1 חלקי 1 מינוס q, כש-q בין מינוס 1 ל-1 ושונה מ-0. הנוסחה דרך אגב מופיעה בדף הנוסחאות, כך שבאמת לא נורא אם לא תזכרו אותה בעל פה. עד כאן להפעם, אדיוס!